כולם, היום אנחנו נלמד להכין משהו ממש מגניב. הדבר הזה הוא רמקול לטלפון שכל החבר'ה יכולים לשמוע אנחנו צריכים ארוך, אנחנו צריכים עיפרון, אנחנו צריכים מה זה? מספריים. ואנחנו צריכים רק צבע אחד של לק. לבחירתכם. אנחנו צריכים גם קלמר מלא טושים וצבע. ואחרון חביב, מה זה? נעץ. אנחנו צריכים 4 נעצים. אוקיי, בחרתם כל מיני צבעים, רק תיזהרו, תשמרו. אוקיי, אנחנו לוקחים את העיפרון, ואנחנו מסמנים כ7, נראה לי, כן, 7 קווים מקווקווים. נו, תביא את הטלפון שלך. דקה. אני הולכת לשים את המחשב שלי. אוקיי, הנה אני בודקת, ובדיוק חסר לי פה ופה. אני פשוט מוחקת אותם. אוקיי, כן, סבבה. עכשיו מה שאנחנו עושים זה לוקחים את המספריים בזהירות. ועושים חור בזהירות. יש חור. ואני גוזרת לאורך הקו המקווקו. אוקיי? ואני בודקת שהטלפון נכנס. אם הטלפון לא נכנס, הייתה שלי לקחת עוד קטנצ'י קטן, ככה, ולכאן ולכאן. ואותו דבר בצד השני. 1, 2, 3, ולא אכפת. עכשיו אנחנו נבדוק אם הטלפון עכשיו נכנס. כן, הוא נכנס. מגניב. הפלאפון שלנו פשוט לא דלוק. אם זה, כן, אם הרמקול שלכם, נראה לי שהוא פה, כן, הוא פה, נכון? כן. אם הרמקול פה, אנחנו פשוט שמים את זה הפוך, סבבה? אוקיי. עכשיו, איך הרמקול עומד ולא מתגלגל לנו? לפני זה אנחנו צריכים לצבוע אותו, בסדר? אנחנו נבחר צבע אדום? לא. נו, זה יהיה מגניב, יאללה. טוב. לא, ורוד כהה. לא צריך. אוקיי. אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים, איזה ציורים שאנחנו רוצים. אני סתם עושה. לא צריך. לא. ורוד? כן. טוב, נשים ורוד. ורוד כהה. ואני לוקחת את הלק. מה את עושה? לב או טיפות? נקודות. יש. אני אוהבת נקודות. ולא בהכרח נקודות או מה. זה גם לבנים וגם לבנות. יודעים מה? נראה לי שנקודות בלי הציורים הולכים להיות יותר יפה, אז אתם לא חייבים את הקלמר. ואם אין לכם לקים, אני לא חושבת שלמישהו שאין בנות בבית אין לקים, אז אפשר לעשות בטושים. או שאפשר, כי אפשר בטושים או שבגואש, אבל ממש טוב. עדיף עם צבע אקריליק, זה... אנחנו נעשה את הכל ושנסיים נחזור לכם. אוקיי, סיימנו. חזרנו אליכם. כן, זה גם יבש כבר. עכשיו אנחנו לוקחים את הנעץ הראשון, ואני תוקעת אותו ככה, צורה כזאת, למטה. ומולו בדיוק אותו דבר, וגם הפוך בצד השני. זהירות לא לייקט. כן, לא כדי להכניס את זה, אתם באמת תאמינו לי שאתם לא רוצים להקל. הנעץ האחרון. איפה הוא? אנחנו נחזור לכם שנמצא את הנעץ האחרון. מצאנו את הנעץ האחרון. הוא ירוק. כן, אנחנו... תוקעים אותו לא על האצבעות. אל תדאגי, אני לא עושה אצבעות. והוא עומד. אוקיי, עכשיו נדליק את הטלפון. להדליק אותו באמת. כן, אני הולכת להדליק אותו. איזה שיר לשים? תראו איזה מגניב זה. אמא וואי תקשט. אתם יכולים לכתוב את השם שלכם, מה שאתם רוצים לקשט. אני סתם בשביל הפאן. אפשר לתקוע אוזניות, שזה יותר מגניב בכלל, אבל מפה כל החבר'ה שומעים. עוד עצה קטנה בטיחותית, לא להכניס את הידיים, אוקיי? אנחנו נחזור לכם שיהיה לנו שיר.
אוקיי, זה צליל הרגיל, תכניסי את זה. וואי, זה באמת הגביר. זה היה כנשמור. זה היה כנשמור.